לפני 4 שנים בערך נחתו עלינו פה משפחת לוין. עם התהיות, ואיך זה יהיה, ואיך זה יהיה, ואיתו מה, דתיים, ואנחנו פה בתהליכים של המלחמות, עם הקיבוץ, אם יהיה בית כנסת או לא יהיה בית כנסת, אברון שלא רוצה להביע דעה בקטע הזה, ואנחנו עושים כל דבר בזהירות, ממש ללכת על ביצים פה, ואמרנו שאנחנו מפסיקים לעשות מלחמות, כי בית כנסת זה במקום של שלום. אנחנו רוצים למשוך פה את האנשים, ואנחנו רוצים לעשות דברים שימשכו את האנשים פה בצורה מכובדת, והדברים שאנחנו עושים היום קורים, שעשינו לפני 4 שנים, קורים עכשיו. אנחנו ממש עושים את ההיסטוריה עכשיו בקיבוץ, ולשמחתי התחלנו לעשות כבר פה שמחות. עשינו פה שתי בריתות, שתי בר מצוות, וזה פשוט לא יאמן. ואני רוצה שכל מי שנמצא פה בקיבוץ, שאם חס וחלילה זה לא רק לשמחות וזה לדברים אחרים, זה המקום. אנחנו יודעים לארח, ואנחנו יודעים להגיד שבית הכנסת הוא היסוד. אני לא חייב להיות דתי בשביל להגיד שאני צריך לבוא להתפלל פה. כל אחד מגיע לפה עם התפילה שלו, עם הכל, והכל פה מכובד. פה משפחת לוין היא מאבני היסוד של בית הכנסת, פה במעיין ברוך. הוא מאבני היסוד של ההיסטוריה הזאת שנקראת בית הכנסת במעיין ברוך. אומרים שכל אחד יש מחליף, אבל אנחנו בנינו ביחד דבר מדהים. ומעבר לזה שבנינו את הדבר הזה, את היסוד הזה שנקרא בית כנסת, שהוא כבר מוסד פה בקיבוץ. אני חושב שזה כל העניין. אני חושב שכשמגיע בן אדם, משפחה של דתיים, ובסופו של דבר מי שנפרד מהם זה אנחנו המסורתיים, וזו כמות אדירה. אני חושב שזה הסמל לכל מה שעשה פה אברום. זה מסכם את 4 שנים שלו, כי כל פעם כשמסתכלים, באמת אנחנו מסתכלים על הדתיים, אז יש כאלה שאומרים שהם מרחיקים. אברום מקרב, והיום המסיבה הזו והנוכחות של האנשים מעידה יותר מכל על אברומי ועל המשפחה שלו, ואי אפשר לבודד את אברומי, כי באמת אפרת ואברום והמשפחה הזו עשתה לנו משהו טוב. ואחל לכם כמשפחה מכל הקהילה פה. קודם כל, איזו מסגרת קטנה ככה לימים יפים. אני חושב שמישהו ככה זרק, למה אנחנו עושים את זה פה דווקא? כי יכולנו לעשות את זה במועדון, מה הבעיה לסדר את הדבר הזה של המועדון? אין מקום שמסמל אותנו, אותך, אתכם, כמו בית הכנסת. ובית הכנסת, כמו שאנחנו יודעים לשמר את הנושא של הקידוש פה, אנחנו עכשיו עושים קידוש. הקידוש כדי לתת לך, לכם דרך אצלך, וזה הדבר הכי קטן, אבל הוא משמעותי, הוא סימבולי בשבילנו. קודם כל הספקנו להכיר אנשים, אנשים טובים, אנשים מיוחדים, שקשה למצוא אנשים כאלה. זה פשוט מדהים, כל מילה שרק אני יוסיף, אני חושב שאני אגרע.